כל העולם, המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו, אוקיי? בהנחה שזה פרסומת לתוכנית סלולרי למשפחות. עכשיו, קודם כל, איזה מילה, בוא ננתח את המשפט עצמו, אוקיי? איזה מילה מופיעה פה פעמיים? בשתי וריאציות שונות, בשתי צורות שונות. אנחנו קודם כל מנתחים את המשפט, את משמעות המילים. מה זה שלב שלב? משפחה, עזבים? לא. איזה מילה מופיעה פעמיים? הכל. יפה, המילה כל. המילה כל מופיעה פעמיים. כתוב, תסתכל, בכל העולם, המילה כל, המשפחה תמיד באה לפני הכל, אוקיי? עכשיו, קודם כל, המילה כל נותנת, מה זה כל? הכללה, מקיף, הקצנה, רק. אני אומר לך, מה המשמעות של המילה כל? כל, הכללה, הקצנה, רק. אין הפך, מחויב. זה פירוש המילה כל. אתה מבין מה אני אומר? כן, כן. יפה. המילה כל כתובה פה עוד פעם. איפה היא כתובה? בעוד צורה? בכל העולם המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. איפה כתוב את המילה כל עוד פעם במשפט הזה, בלי לכתוב את המילה כל? תמיד, לא? נכון, תמיד, יפה. מה הבדל בין המילה תמיד למילה כל? סתם, תראה, המילה תמיד ומילה כל. יפה. תמיד זה כל הזמן. יש בכל העולם, המשפחה בכל זמן באה לפני הכל. ואם תשים לב, יש פה משהו יפה, בכל העולם זה בכל מקום, תמיד זה בכל זמן. זמן מקום. תחמו את זה. מי שכתב את זה, אני לא יודע אם הוא חשב על זה, אבל זה יפה. בכל העולם זה כאילו... למרות שאם הוא היה חושב על זה, אז אולי במקום לכתוב בכל העולם, הוא היה כותב בכל מקום. במקום לכתוב בכל העולם. או בכל מקום ובכל זמן. כדי לעשות את זה יותר... בכל מקרה, השימוש במילה בכל והמילה תמיד, זה סוג של הקצנה. עכשיו תסתכל, תראה. בכל... רגע, אפשר שאלה על זה? כן. מה ש... לא מה שאמרת. כי אם לפי המנוסח, המנוסח פה, אם בכל העולם, באמת בכל העולם, זה גם כולל לתמיד, לא? לא, בכל העולם זה על מרחב מקום, לא על זמן. ודרך אגב, למטה כתוב בכל העולם, למטה כתוב, למטה כתוב, רגע, למטה כתוב לשימוש בישראל בלבד, הבנת? למעלה כתוב בכל העולם, אתה כבר מתחיל לחשוב, אולי אני יכול בכל העולם להתקשר לאיפה שאני רוצה. אבל למטה כתוב, לשימוש בישראל בלבד. הבנת? כי בכל העולם זה נותן לך עוד מחשבה שנכנס לך למוח בכל העולם במובן של בכל מדינה שאתה רוצה. זאת אומרת, במובן של תדבר בזה גם בחול. כאילו זה טוב גם לשיחות בחול. שאתה אומר למישהו בכל העולם, תראה, בכל העולם המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. עכשיו, אבל גם אצלנו הוא רלוונטי גם לבכל העולם. זאת אומרת, כאילו, אנחנו בכל העולם, אבל זה לא נכון. כי יכול להיות שבארץ יש את התוכנית, בחולם אותה. בדרך שאומרים לך, בכל העולם, דוחפים לך בתת מודע, אצלנו שווה בכל העולם. תראה, יש פה גם בטקסט, אתה רואה בצבע אחד, בכל העולם זה בצבע אחד, גם אצלנו בצבע אחר. עכשיו תראה, כאילו, תסתכל, בכל העולם משפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. אוקיי, עכשיו תראה. זה כאילו יוצר לך במוח מחשבה שאומרת, זה שווה לזה. נכון? בכל העולם גם. מה זה גם? גם זה כאילו סימן שווה. המילה גם, היא כאילו הסימן שווה. יפה. עכשיו, בכל המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. עכשיו, איפה פה המשמעות הנסתרת שבטקסט? יש פה המון משמעויות בטקסט.
אפשר לדבר על זה הרבה. בוא ניתן פה זוויות. תראה, דבר ראשון שאתה אומר, גם אצלנו, במוח של הבן אדם יושב לו, גם אצלנו בכל העולם. זאת אומרת שאצלנו הוא בכל העולם. אני כאילו מנסה להסביר מה שאמרתי קודם, להסביר למה זה עובד במוח. כי כשאתה כותב בכל העולם משהו, גם אצלנו, זה כאילו דוחף לך במוח, החברה הזאת, בכל העולם. זאת אומרת, במובן של כאילו שהם טובים גם לשיחות בחוץ, כי אתה יודע שיש לו את התחרות על השיחות של חול. יודע או לא יודע? כן. יפה. לא. אז בעיקרון, אם כתוב לשימוש בישראל בלבד, זה אומר לא כולל חול. עכשיו, בעיקרון מהטקסט עצמו, אם נגיד הייתי אומר לך, נגיד שלא היית יודע שיש הבדל בין תעריפים של חול לארץ. בוא נניח, שלא היית יודע שלהתקשר לחול יותר כמה בארץ. נגיד שלא היית יודע את זה. והייתי אומר לך, תקרא את הטקסט הבא. בכל הארץ, המשפחה באה לפני הכל, גם אצלנו. והייתי אומר לך, האם אתה חושב שמדבר על שיחות לכל מקום בעולם או רק בארץ? היית אומר, תראה, בארץ, כי כתוב בארץ. אבל אם כתוב בכל העולם, תגיד לי, מה אתה חושב, שהם התכוונו לשיחות בארץ או בכל העולם? בכל העולם. אבל מה האמת? שהם התכוונו לשיחות בארץ, והם כתוב בכל העולם. תבין? אבל בטקסט, עכשיו הבן אדם בתת מודע שלו, חושב שהוא קיבל יותר מה שהוא באמת קיבל. הוא חושב שהוא קיבל בכל העולם, בפועל אמרו לו, רק בארץ. תכף סתם דוגמה במילה בכל העולם. עכשיו, הדבר נוסף, אני בעיקר למשל חשבתי יותר שפה כאילו רוצים להעצים את המשפחה. אני עוד לא אמרתי, לא, אני רק חכה, אנחנו עוד לא נכנסו לזה. אנחנו הולכים לאט לאט, לאט לאט אנחנו הולכים. לא, כי פה יש כאילו כאלה. רגע, בכלל פה לא אמרו לו על העסקה. אמרו לו למטה. למטה, אבל פה למעלה, זה לא מדבר על העסקה, זה מדבר על איך לקחת את המשפחה. ואז הסברנו כבר איך זה ישכנעו אותך לקנות את המוצר, ועכשיו אמרתי לך, תשים לב למניפולציה שיש בטקסט. אני כאילו מה שהסברתי לך עכשיו על בכל העולם, ושזה רק בארץ, זה כאילו כבר בסוף השיחה שלנו הסברתי לך את זה. אבל עכשיו בוא נסביר את הבסיס. אני כאילו הסברתי לך את המשהו. לכן כתבו גם, יכול להיות שכתבו זה בארץ, בגלל שזה באמת יש פה, יכולה להיות זה הטעיה? ברור. לא, כתבו את זה כי מראש צריך לכתוב את זה, כי זה ההסתייגות, הם חייבים לכתוב את זה. בגלל בכל העולם? לא, לא בגלל בכל העולם, בכל מקרה הוא כותבים את זה. אבל אף על פי כן זה, עכשיו בוא תראה. בכל העולם, המשפחה תמיד באה לפני הכל. גם אצלנו. קודם כל, כשאומרים כזה משפט, אז מי שמזדהה עם המשפט הראשון, תתי? אני פשוט חושב עליך לך קודם. רגע, איך אני חושב? שאני שומע בכל העולם... אני עכשיו קושר זה לעסק? אם כתוב לי בכל העולם במודעה, וזה פלאפון, אז כאילו ככה עושה השכל? לא, אני מסביר, כן, אני מסביר לך. ככה השכל חושב? אני מסביר לך, אני אסביר לך. תקשיב, אנחנו כרגע בעצם מתייחסים לשתי מילים ספציפיות בתוך הפרסומת הזאת. נכון? אני רק רוצה שנסביר, לא, בכל העולם. כן, בכל העולם, בסדר. אנחנו בעצם מנסים להסביר את ה... דרך אגב, גם בארץ זה לא כולל הכל. וזה גם לא תמיד, וזה גם לא פה, וגם לא שם. אתה יודע, תמיד יש עוד צמצומים. הנה, בתוקף, כל מיני סיפורים. עכשיו תראה. בוא נראה, תשלוש מנויים. נגיד עוד מניפולציה, נגיד, זה לא רק שזה לא בכל העולם, זה גם לא תמיד, למה לא תמיד? כי המחיר הוא לא תמיד. המשתנה מה? מחיר משתנה. בשנה הראשונה זה המחיר, ואחר כך תשלם יותר.
בנוסף לכל זה, כתוב בשימוש סביר והוגן כמוגדר בתוכנית. אם אתה תפתח את מה שמוגדר בתוכנית, אתה תקרא שאם אתה תפעיל פתוח, תדבר עם מישהו רצוף, ינתקו אותך, יגידו לך, תעשה שימוש לא סביר בקו. זאת אומרת, זה לא תמיד, המחיר אפילו הוא לא תמיד, זה לא בכל מקום, אבל זה לא, בכל העולם יש לך, תגיד את זה. לא משנה, אבל תראה, תסתכל. בוא נסביך איך עובד המוח, תראה. המוח עובד על אסוציאציות. עכשיו, אם אני אומר לך את המילה בכל העולם, ואחר כך אני אומר לך, נגיד, אני אומר לך, אתה יודע, טיילתי בכל העולם. ספר לך סיפור. אני אומר לך, אתה יודע, טיילתי לא רק בארץ, טיילתי בכל העולם. סתם, סיפרתי לך סיפור. ואחר כך אני אומר לך, אתה יודע, שמעתי תוכנית טובה בחברה הסלולרית, שאתה יכול לצרף אליה את כל המשפחה. עכשיו, סתם, שני סיפורים לא קשורים. עכשיו, שנראים לא קשורים עכשיו. אם אני אשאל אותך, תגיד לי, מה אתה חושב שהתוכנית הזאת היא טובה לכל העולם או רק בארץ? עכשיו, בהנחה, עכשיו אתה כבן אדם משכיל, אתה יודע שיש הבדל בין הארץ לכל העולם מבחינת מחירים. אבל בוא נניח שלא היית יודע שיש הבדל במחיר, לא היית יודע. אז בדיפולט שלך, מה היית חושב? אם אני מכניס לך למוח בכל העולם, בכל העולם, בכל העולם, בכל העולם, בכל מקום, בכל זמן, בכל העולם, על משהו. הרגע אני מספר לך, אתה יודע, יש לי איזה מבצע שאתה יכול להיות בקשר עם המשפחה שלך כמה שאתה רוצה. מה אתה חושב, שזה בכל העולם או לא בכל העולם? בכל העולם? למה שאתה חושב לא בכל העולם? כל שכן בקל וחומר, כשמה יותר טוב לך לחשוב, שזה בכל העולם. נגיד, לא, מה זה? לעומת זאת, אם נגיד, הייתי מספר לך סיפור אחר, הייתי אומר לך, אתה יודע, אני מאמין בקדושת המולדת, אף פעם אני לא עוזב את הארץ, רק מוצרי ארץ ישראל, רק תוצרת כחול לבן, רק בארץ, שום דבר לא חוץ בארץ. לא יוצא מהארץ, עוזב את הארץ. אז אם לך, אתה יודע, יש לי תוכנית מאוד טובה למשפחה. הייתי אומר לך, תגיד, אתה חושב שזה לארץ או לכל העולם? מה היית חושב? מהצד שאתה רוצה לחשוב שזה בכל העולם, הייתי אומר בכל העולם. אבל היה לך יותר ספק אם זה בכל העולם או לא בכל העולם, כי קודם אמרו לך רק בארץ. זאת אומרת, אם אני לוקח שני בני אדם, שאין להם שום ילד, לוקח ילד שלא מבין כלום, מספר לו סיפור, משהו שקורה בכל העולם, ומכליל בכל העולם, בכל זה, בכל זה, בכל העולם. רק כמו לו, אתה יודע, יש תוכנית, יש מבצע, שנגיד, נגיד לדוגמה, אם אתה רוצה להגיע למדף הגבוה, שים כיסא, שים סולם. אני אומר, תגיד לי, מה אתה חושב? אם אנחנו נהיה במדינה אחרת, זה גם יעבוד. מה הוא יגיד? כן. למה? כי במוח הכנסתי לו את המחשבה של המקיף של כל העולם, כל העולם, כל העולם, כל העולם. אוקיי, אז מה יושב לו בראש? כל העולם. אז אחר כך שאתה מביא לו מסר, אז הוא מפרש את זה לפי משהו, לפי הרעיון הקודם. נסביר לך את זה יותר עמוק. כן, כן. נסביר את זה יותר עמוק, תקשיב. יש או אין. בעיקרון, יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת לחשוב, יש במוח פה שתי אופציות. יש הבדל בין, כאילו, יש הבדל בין בכל העולם לארץ, או אין הבדל. יש הבדל, אין הבדל, יש הבדל, אין הבדל, יש הבדל. עכשיו, בתת מודע של הבן אדם, חושב לו שתי המחשבות. מחשבה אחת אומרת, כל העולם, מחשבה אחת אומרת, רק הארץ. כל העולם, רק הארץ. עכשיו, אם אני נגיד שעכשיו אתה דובר שתי שפות, עברית ואנגלית. אני רוצה לתת לך את זה בדוגמה, אתה דובר שתי שפות עברית, ואני עכשיו מדבר איתך בעברית, ואני אגיד את המילה שולחן. לא מילה שולחן, בוא ניקח משהו אחר. בוא נניח מילה בעברית שיש לה גם משמעות באנגלית. איזה מילה? שיש לה משמעות בשתי שפות. בוא אחרת, בוא נגיד שיש מילה בעברית שיש לה גם משמעות באנגלית. לגיטימי? ואני משוחח איתך באנגלית, ואני אגיד את המשפט, את המילה הזאת, למה אתה חושב שהתכוונתי? לאיזה משמעות שלה? באנגלית. ואם אני מדבר איתך בעברית, ואני אגיד מילה שיש לה משמעות בעברית או באנגלית, מה אתה חושב שהתכוונתי? לעברית.
למה? אולי לאנגלית? לא, הוא מדבר איתי בעברית. למה שחשוב שהוא יקבל לאנגלית? למרות שיש אפשרות לפרש את זה למשהו אחר, אתה מניח שזה המשך של הקודם, כי המוח שלך הוא כאילו מחובר, המוח הוא כאילו מחובר לערוץ של האנגלית, לערוץ של העברית. עכשיו מה שאני אומר לך זה בעברית. אז אני אומר לך מילה שהיא באנגלית, ובכלל, ואתה פירשת אותה לעברית. למרות שזה גם דרך לשתול מחשבות, כי אומר לך משהו שהוא תרתי משמע, אתה מבין אותו על משהו אחד, ובעצם דרך זה דחפו לך משהו אחר. ויצרו לך אסוציאציה למשהו אחר, למשהו שלא חשבת עליו קודם. בדרך הייתה מודעה? הייתה מודעה למשקי קר. כן. עזר ברחוק. מה היה רחוק, המודעה? לא, המודעה. בתחתית המודעה היה כתוב משהו משקעות, קוף, יוד יוד, קוף ואותיות קטנות יוד יוד, בסוף מין. קוף, כאילו... קוף יוד ועוד באמצע שלו זיהיתי ומם בסוף. אוקיי. אז אני, כשהתקתי את זה, התקתי קרים. נכון. אז קראתי למודעה. היית שכתוב משהו אחר. כתוב קיצים. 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 לא כתוב קרים, אני... אני לא רק אפילו התקתי קרים. למה? כי לפני כן היה כתוב מקפיא, מקפיא, אני מביא לך קר. כן. נכון. טוב, בוא נמשיך, אני לא רוצה אבל שתעבור נושא. לא נושא, בוא נדליק בוא נושא, אבל... אני רוצה שתבין איך עובד את המוח. הבנתי. שאומרים שמילה מכל העולם... אז איך אני מנטרל את זה? איך אני יותר ביקורתי? על ידי שאתה מבין למה אתה חושב. זאת אומרת, אם נגיד אני אומר לך, יש עכשיו תוכנית, ועוברת בתוכך המחשבה שאומרת כן, וזה בכל העולם, למה אני חושב שזה בכל העולם? אמרו לי שזה בכל העולם, או אני חושב שזה בכל העולם, כי קודם אמרו לי שזה בכל העולם. עכשיו, אם אתה מודע לעצמך, אז אתה יודע שאם אמרו לך שזה בכל העולם, אחר כך סיפרו לך סיפור, אז יכול להיות שבגלל שסיפרו לך את הסיפור, אתה תחשוב שזה בכל העולם. אז אתה שואל, רגע, זה האם זה בכל העולם? אני אגיד את זה מה שמפריע לי, אני אגיד מה שמפריע לי. מה שמפריע לי... אם אתה יכול באופן מוחלט לשלוט בזה, לא. לא, כי זה נותן לי נותן ממני את החיים, כי אני מרגיש שנותן ממני את החיים. אוי ואבוי. לא, נותן לי רק לסיים להסביר את זה. בסדר, בסדר. חכה, לפני כן, הבנתי מה אתה אומר, הבנתי, תקשיב. מה שאני בעצם בא לומר, שבמוח יש פה שתי מילים. בארץ בלבד, בכל העולם. אני אומר לך את המילה בכל העולם, אחר כך אני אומר לך משהו, המוח שלך יחשוב יותר, שזה לא יחשוב אבסולוטי, יחשוב יותר, וזה בכל העולם, מאשר שזה ימית נחלת עינה בארץ. זה הבנת? כן. יפה. כמה לגבי כל דבר אחר. עכשיו, כן. עכשיו בוא תראה את אותו שיטה בדיוק. כן. אתה בעצם שואל איך אתה מנטרל את ההשפעה של הדברים האלה ממך? כן. תשובה, ככל שתבין יותר טוב איך זה עובד, ככה תהיה מודע יותר טוב כשעובדים על עצמך וכשאתה עובד על עצמך. זה הכל. איך אתה מבין איך זה עובד? על ידי שאתה לומד את זה אצלי עכשיו. איך אני ידעתי איך זה עובד? על ידי ששאלתי את עצמי, למה אני הבנתי את זה? למה? מאיפה באה לי המחשבה הזאת? כל מחשבה שבאה לך, למה אני חושב? זה מצמצם לך את החיים, זה כאילו... מה? כי אתה עדיין לא מבין איך עובד המשחק. יש פה שאלה יותר מורכבת. השאלה גם לגבי זיכרון, כי אתה בעצם מה אמרתי לך? שאתה עובד לפי זיכרון. נכון. גם הזיכרון מצמצם אותך. יש פה עוד דבטים, עוד עניינים. עכשיו בוא נדבר על משהו אחר, שתראה שהוא בדיוק אותו דבר, אבל מהבט אחר, תראה. בכל העולם המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. עכשיו, יש פה כמה היבטים במשפט הזה. היבט אחד אומר, שבעצם, אתה איתי? כן, כן. אני שומע. גם כשאתה מקשיב זה לא מספיק טוב. בכל שכן כשאתה רק שומע. תסתכל. בכל עולם המשפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו. עכשיו תראה משהו, עוד משהו מעניין בפרסומת הזאת. בעיקרון, כדי לרמות מישהו, אני לא אומר שפה רימו, אני אומר כדי לרמות מישהו, או כדי ליצור או לגרום למישהו להסכים, יש דרך שאומרת, שאתה אומר לו משפט שהוא מסכים איתו, או שהוא רוצה להסכים איתו,
ואחר כך אתה אומר לו משפט שהוא לא יודע אם הוא מסכים איתו או לא, ואז בגלל שגרמת לו לרצות להסכים איתך בפעם הראשונה, אז הוא רוצה להסכים איתך גם בפעם השנייה. מה זאת אומרת? אם אתה תגיד למישהו, בוא תקנה אצלי, למה שקנה אצלך? לא רוצה. אתה יודע, צריך להילחם בערבים. מסכים איתך. אתה יודע, אנחנו צריכים להיות בריאים. מסכים איתך. אתה יודע, בוא תקנה אצלי, מסכים איתך. למה אתה מסכים איתי? כי במוח ישב, אני מסכים איתך. הבנת? עכשיו, שורים, בכל המשפחה תמיד באה לפני הכל. עכשיו, פעמים אתה אומר, כן, המשפחה באה לפני הכל, נכון, נכון, זה אמת. אז המוח של הבן אדם חושב, אם זה אמת, אז כנראה שגם הפרסומת היא אמת. הבנת? זאת אומרת, ברגע שהבן אדם מסכים במשפט הראשון וחושב שהוא אמת, או בשפה יותר עמוקה, ברגע שהוא חושב שהמשפט הראשון מחויב, הוא מדמה דבר לדבר, אז הוא חושב שגם האפשרי הפך להיות מחויב. זאת אומרת, בכל עולם המשפחה תמיד בא לפני הכל, זה מחויב. גם אצלנו זה אפשרי. מה יותר מחויב? מה יותר אנשים הסכימו שבכל עולם המשפחה תמיד בא לפני הכל, או שגם בחברה שלנו המשפחה בא לפני הכל? מה רוב האנשים הסכימו לראשון? זאת אומרת, באופן יחסי, המשפט שאומר, בכל עולם המשפחה בא לפני הכל, תמיד בא לפני הכל, הוא יותר מחויב מהמילה אצלנו. אז מה אומרים לך? אומרים לך משפט שהוא מחויב, אז אומרים לך אצלנו. עכשיו, אתה כאילו בחוויה של מחויב, אתה ברשימו של מחויב. זאת אומרת שכשאתה קורא את המילה אצלנו, אתה ברשימו של המילה, של המחויב, של בכל המשפחה תמיד בא לפני הכל. עכשיו, יותר מזה, כשאתה קורא את המשפט, בכל עולם המשפחה תמיד בא לפני הכל, אתה ברשימו של אני רוצה שזה יהיה אמת. ואז גם כשאתה שומע את המילה גם אצלנו, הרשימו של בכל עולם משפחה תמיד בא לפני הכל, הוא נדבק לגם אצלנו. למה בכל עולם שהמשפט הראשון אני רוצה שיהיה אמת? בן אדם שהוא איש טוב, שאומרים לו בכל עולם המשפחה באה תמיד לפני הכל. הוא אומר נכון, נכון, זאת האמת. נכון, זה משפט אמיתי, זה משפט חשוב, טוב מאוד שאתם אומרים את זה, צריך להזכיר את זה. אתה מבין את הכוונה? מצד הקשר שלו למשפחה? כן, מצד הקשר שלו למשפחה שלו. אבל זה לא פרסומת לאנשים רווקים, נכון? זה פרסומת לאנשים שיש להם משפחה. עכשיו, יש פה עוד... אז כאילו את הרצון שלו שהחלק הראשון יהיה נכון, הוא כאילו אומרים לך, אתה רוצה את הבחורה? קח את הרכב. אתה לא רוצה את הרכב, נכון? אתה רוצה אותה? רוצה. הנה רכב. עכשיו, עוד דבר. בכל עולם המשפחה... מעדים את האבא שלו למשפחה? הראשון? לא, אני מנסה... לא, נעשה מחויב. מאחר שהמשפט הזה מחויב בעיניו... לא, למה בעיניו זה מחויב? זה יש לעצמו. כי אנשים... לא, לא מחויב. כי רוב האנשים חושבים שהמשפחה באה לפני הכל. זה מה שרוב האנשים חושבים, או רוב האנשים ש... חלק גדול מהאנשים. או אלה שהפרסומת נועדה להשפיע עליהם. הפרסומת נועדה להשפיע... על אלה שחושבים... על אלה שבשבילם זה מחויב. אז דרך המחויב הזה נדחוף למשהו אחר. אבל יש פה עוד דבר. בכל העולם, המשפחה תמיד באה לפני הכל. מה כאילו... יש פה עוד מניפולציה שכאילו אומרים לך, אתה יודע, המשפחה תמיד באה לפני הכל. עכשיו, שאומרים למישהו, המשפחה תמיד באה לפני הכל, זה לא רק חוויה של נתינה, זה לא רק אתה נותן, אתה גם מקבל. כשאומרים משפחה תמיד באה לפני הכל, זה לא אומר שהמשפחה שלך מאוד חשובה בעיניך, זה גם אומר שאתה מאוד חשוב בעיני המשפחה שלך. המשפחה תמיד באה לפני הכל, גורמת לאדם לרצות לחוש הזדהות, לחוש שייכות. בן אדם רוצה לחשוב שמשפחה זה מאוד חשוב, כי זה גורם לו להרגיש מאוד טוב שהוא לא בודד, שהוא לא לבד, שלא נטשו אותו, שיש מישהו שידאג לו, יש מישהו שאוהב אותו. כשאומרים לך, בכל העם יותר משפחה תמיד באה לפני הכל, גם אצלנו, מבית מסוים, אז קודם כל אתה רוצה שהמשפט הזה יהיה נכון. ולכן המילה גם אצלנו היא נכנסת לתוך הזה. הדבר נוסף, מה המשפט הבא שכתוב? את שם החברה למשפחה. זאת אומרת, במובן של אנחנו המשפחה שלך. הבנת? כאילו, המשפחה תמיד באה לפני הכל. נכון שאתה רוצה משפחה?
עכשיו, אם אין לך משפחה, אתה אומר, אתה יודע, משפחה תמיד בא לפני הכל, זה הכי חשוב, זה משפחה, זה בכל העולם, זה תמיד לפני הכל. מה זה מעורר אצל הבן אדם? את הרצון למשפחה. אז אומר לו, משפחה. אתה, כאילו, אנחנו המשפחה, אצלנו, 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 אל תדע. אנחנו המשפחה שלך, אנחנו נדאג לך, הכל טוב. ואתה תורן? עכשיו, מה שיפה פה, מה שנראה מעניין, יש פה משהו יפה, כתוב את המחיר, ואז כתוב לחודש, למשך שנה. יש פה דבר ריפוחו, מצד אחד זה לחודש. כאילו, הוא אומר לך, כל חודש, מצד שני, אבל זה רק למשך שנה. זאת אומרת, במובן, שאחרי שנה זה יכול להסתבך. אוקיי, בוא נחפש פה עוד, עוד דברים. בוא נחפש עוד דברים. אתה מתן כאן? כן, כן. אבל גם מה שכאילו מעניין, לוקחים מושג ששייך לחיים, למשפחה, קושים אותו לזה מכשיר, לא קושים. לתוכנית שמותאמת, לא מכשיר, לתוכנית שמותאמת למשפחה. תראה, המילה משפחה מוזכרת פה הרבה פעמים. כל המשפחות מוזמנות להצטרף. השתתפו בתערוכת סיורי המשפחות. כתוב, תתרום באמצעות ארגון זה לארוחות חג למשפחות הזקוקות לכך. הכל, כי למה למטה דווקא משפחה? למה שמו פה פרסומת ל... תשתתפו בתערוכת סיורי משפחות ונתרום באמצעות זה וזה ארגון ארוחות חג למשפחות. למה? כי רצו לתת לך תחושה שכאילו אתה שייך למשפחה, זה משפחתיות, תחושה של משפחה. לוקחים אידיאל שאתה רוצה להזדהות איתו, כמו הבחורה, שמים את הרכב, את הבחורה, אתה קונה את הרכב בגלל הבחורה, למרות שאין קשר ביניהם. זה כל הסיפור. עכשיו בוא נחפש עוד משהו. פה הבחורה זה המשפחה? כן, המשפחה של הבחורה? כן, כן, בדיוק. בדיוק. או סלבריטי קראת על זה? לא, סלבריטי... אה, זה משהו אחר, שם זה... השלמה ממש לא קוראים. כן, שם זה יותר מצד האימון, לא מצד אתה רוצה. אלא אם כן, הוא אומר לך, איך הצלחתי? כי קניתי את המוצר הזה. אז זאת אומרת, אני רוצה להיות כמוהו, לכן אני אקנה את המוצר הזה. אז שקונה את המוצר בעצם הוא כאילו מרגיש... הוא קונה את הרוב, אז זה יותר מוצר לברתי. לא רק יכולת הטכנית, כאילו, האפשרות הטכנית. לא, אני אומר, במובן הפשוט, המכשיר הוא אמור לענות, זה מעמיד לתות... זה לא מכשיר, זה חבילה, זה חבילה תשלום, לא, הם לא מקדמים פה מכשיר. לא משנה, חבילה, משנה. לא, זה משנה, זה משנה. לא, הם מוכרים פה משהו שהוא ספציפי של משפחה. לא אומר לך, משפחה זה מאוד טוב, תקנה פלאפון. לא, לא, אומרים לך, משפחה זה מאוד טוב, ולכן בוא תצטרף לתוכנית משפחה שנתנו במיוחד למשפחה. סלם, אתה לא קודם מכשירים. אה? לא קודם שאתה סמכת. הוא מקווה שלושה מכשירים. לא, מה פתאום? זה לא קשור למכשירים בכלל. אז למה זה קשור? שאתה יכול לדבר שיחות בלי הגבלה לשלושה אנשים, זה לא קשור למכשירים. מה אתה? כן. זה לא קשור למכשירים עכשיו. זה קשור לזה שאתה יכול לדבר בלי הגבלה. זה קשור, לא קשור למכשירים. בכל עולם המשפחה תמיד באה לפני הכל. גם אצלנו, במובן של הדבר הכי חשוב לנו זה המשפחה. אפשר עוד להעמיק בזה. אתה רוצה לשאול שאלה על זה? מה זה מושג לפני הכל? בוא נבין, מה זה לפני הכל? אה, זה בשביל להקצין, להסביר המשפחה. המשפחה תמיד באה לפני הכל. למרות שזה ניסוח מעניין. יכול להגיד, בכל העולם המשפחה היא הדבר הכי חשוב. תמיד באה לפני הכל. פה משהו מעניין, לפני הכל. מה זאת אומרת לפני הכל? בוא נראה. אם היו אומרים בכל המשפחה, בכל העולם, המשפחה היא הכי חשובה. או המשפחה, למרות שיכלו לעשות את זה אולי יותר טוב, בכל העולם, המשפחה שלך, ככה, בכל הכל, המשפחה שלך היא הדבר שהכי חשוב לך, בכל מקום, בכל זמן. גם לנו. זה נגיד היה הרבה יותר טוב. המשפחה שלך, לא המשפחה כאיזה ערך חברתי, המשפחה שלך, כאילו אתה נזכר, אשתי, ילדים, זה, המשפחה שלי, המשפחה שלך, או הדבר הכי חשוב לך זה המשפחה שלך, גם לנו. כאילו אנחנו דואגים לאינטרס האישי שלך,
כי פה נגיד זה פחות אינדיבידואלי, פה זה יותר כללי, כנראה בכל העולם, משפחה בפני הכל, גם אצלנו, בוא תצטרף. כתוב למטה, כל המשפחות מוזמנות להצטרף. לא כתוב, צרף עכשיו את המשפחה שלך, או בוא ותדאג עכשיו למשפחה שלך, או בוא ותיתן לנו לדאוג למשפחה שלך. תחפו משפחה באופן כללי יותר. שמהבית הזה זה אולי פחות טוב. למה אולי? כי מבית מסוים אפשר להגיד, רוצים להגיד לו, אתה חלק במשפחה אחת יותר גדולה. אבל אם זה הנכון, לא כותבים כל המשפחות. משפחות זה נפרדות, זה כל אחד הוא משפחה בפני עצמו. בכל המשפחה תמיד באה לפני הכל. בכל העולם, המשפחה תמיד באה לפני הכל. מה זה אומר תמיד באה לפני? מה זה אומר באה לפני הכל? מה פירוש? תראה, כי כל ביטוי עושה אסוציאציה, נגיד, לפני הכל. מה זה אומר לפני הכל? לפני הכל זה גורם לך לחשוב שזה הכי חשוב, שזה לפני כולם, שאולי זה יותר טוב מכולם. לפני הכל, לפני כולם. אז דרך אגב, יכול להיות מה שצריך לעשות זה לקחת עוד פרסומות של אותה חברה ולראות אולי יש מילים מסוימות שחוזרות על עצמם באופן עקבי בפרסומות שלהם. נגיד המילה עולם, המילה לפני, נגיד המילה משפחה, לא יכול להיות שהיא חוזרת על עצמה באופן עקבי בפרסומות. הפרסומת הזאת, המילה משפחה, חוזרת באופן עקבי, למה? כי זה פרסומת לתוכנית למשפחה. אבל המילה משפחה לא יכול להיות שהיא חוזרת בשאר הפרסומות, כי לא כל החבילות היא משפחה. אבל נגיד המילה עולם, המילה לפני, לפני הכל, יכול להיות שהביטויים האלה מופיעים ביותר, איזה, לדוגמה. רוצה לשאול שאלות על הנושא הזה, מה אתה פחות יודע את הרעיון? הרעיון אומר, בוא נסכם את הרעיון. הרעיון, המסר אומר, שהמוח של הבן אדם עובד בצורה אסוציאטיבית, וברגע שאתה והמוח של הבן אדם לא רוצה להתאמץ, ולכן ברגע של הבן אדם יש ספק, למוח יש ספק לגבי פירוש של משהו, הוא יפרש את זה לפי הפירוש הראשון שעולה לו, כי הוא לא רוצה להתאמץ לבדוק. הוא יפרש לפי פירוש הראשון שעולה לו. גם לפעמים יש חוסר זמן. זה אותו דבר. חוסר זמן ולהתאמץ זה אותו דבר. למה? זה אותו דבר, זה אותו בעיה. יש לי משהו אחר עכשיו, אני לא... הוא מוגבל במשאבים שלו. כן. ולכן, הוא יביא את הפירוש הקרוב ביותר. מה הפירוש הקרוב ביותר? מה שדחפת לו קודם. ולכן, ברגע שיש לך, אתה מקפיץ לבינם אסוציאציות מסוימות. אסוציאציות רגשיות, שכליות, תפיסתיות, ואז אתה אומר לו דבר שמוטל בספק, ואז הוא מלביש. אין לו כוח לפרש, להעמיק, לחקור, לבדוק, הוא אומר, טוב, אותו דבר, יאללה, קנה. זה הרעיון שעומד מאחורי הפרסומת הזאת ומאחורי עוד הרבה מהפרסומות פה, זה בא לידי ביטוי בדרכים כאלה מאחורות. בשביל הרבה פעמים המערכת האנושית פועלת ככה, לא? מה אתה אומר? אני אומר, בכלל גם המערכת האנושית פועלת הרבה פעמים ככה. אני אומר, הבן אדם הרבה פעמים הוא פועל ככה. למה בדרך כלל? למה הרבה פעמים? תמיד אתה רוצה? כן. לא, כי לפעמים בודקים. בדיקה היא לא מוחלטת. בודקים. כן. אני אומר לך שככה עובד המוח. זה נקרא כוח המדמה. כוח המדמה עובד ככה, וזה נקרא בירור המדמה. בירור המדמה פירושו לא לדמות שום דבר לשום דבר. רגע, שאני פותל נוסחה מתמטית, זה גם ככה? שהמוח פה פותל נוסחה מתמטית? תמיד, תמיד. לא, אבל זה מספרים שם, זה מדויק על מספר. איך אתה יודע? כי אתה זוכר את זה במספרים אחרים. איך אתה יודע ש-2 עוד 2 זה 4? כי אתה יודע ש-1 ועוד 1 זה 2, ואז 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 זה 4, אז 2 עוד 2 שווה 4. איך אתה יודע ש-2 עוד 2, חכה רגע אחד, שנייה.
תסתכל, איך אתה יודע ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע? איך המוח יודע את זה? אני אסביר לך. לא, אבל אני אסביר לך מה קורה לך במוח. כשאתה אומר שתיים ועוד שתיים שווה ארבע, במוח שלך יושב אחד ועוד אחד שווה שתיים, ועוד אחד ועוד אחד שווה ארבע, ואז אתה אומר שתיים זה אחד ועוד אחד, ועוד שתיים זה עוד אחד ועוד אחד. אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד אחד, שווה ארבע, שתיים ועוד שתיים שווה ארבע. זאת אומרת, הכל זה בסוף בדימויים. כאילו זה, גם אם זה לא ככה, אז זה תמיד משהו שמזכיר לך משהו, שאתה אומר, רגע, רגע, נכון שזה ועוד זה זה זה?